שטח החווה. מי שירצה, אני גם אשמח לשתף אותו בהודעה שמשרד החקלאות שחרר גם לחברי הכנסת שפעלו בנושא הזה וגם לתקשורת שפנתה, שמהם עולה תובנה מאוד בסיסית, שמשרד החקלאות לא מתעניין כהוא זה בגנים בוטניים, לא מתעניין כהוא זה באתרים מהסוג הזה, אפשר לפרט ולפרט את זה, והמסקנה שאנחנו מגיעים אליה שאין ציבור, אין מאבק. הציר השני של המאבק הציבורי היה הרשות המקומית. את הדבר הזה אמרו לנו גם במועצה לשימור אתרים בזמנו, אמרו לנו בזמנו, הציר של הרשות המקומית הוא ציר קריטי, משתי סיבות. אחד, כי כל מי שהוא בעלים של קרקע תלוי ברשות המקומית למימוש הזכויות התכנוניות בקרקע הזאת. ואם יזם יודע שהזכויות התכנוניות שלו נמצאות בסכנה, היזם מתנהל אחרת. כלומר, הצורך של הציבור המקומי ללחוץ על הרשות המקומית להפעיל את הכוח שלה התכנוני הוא קריטי. אנחנו במקרה או לא במקרה גם נמצאים בתקופת בחירות, יכול להיות שגם זה עזר. 3 עקרונות שאני אציין בהם, שאנחנו קבענו לעצמנו, 4 עקרונות שקבענו לעצמנו ואושרו למעשה על ידי הנהלת המועצה האזורית בדיון בשבוע שעבר, אושר קודם על ידי הוועדה לאיכות הסביבה, אחר כך על ידי המועצה המקומית. אנחנו הקפדנו לשמר 4 עקרונות. 1. החזקה של כל תא השטח בידי הציבור. 2. בעלות על השטח בידי הציבור, וזה קריטי. אנחנו מבחינתנו לא השלמנו את המהלך עד שהשטח לא יעבור לבעלות ציבורית. השטח הוא שטח קצר אגב. הבעלות הציבורית היא קריטית כדי שהמאבק לא ייפתח ברגע שיתחלף ראש מועצה או ועד מאבק, או שהיזם ימכור את המניות בחברה שלו לבעלים אחר. המרכיב השלישי הוא מרכיב השימור של הערכים ההיסטוריים ושל החלב הבוטניים, הלא בוטניים, והעיקרון הרביעי הוא עיקרון ההפעלה הטבעית, לשמר את האתר כאתר חי. אנחנו מבחינתנו התקדמנו הרבה, ונשלים את המאבק שהקרקע תעבור לבעלות ציבורית, ואני מקווה שהרשויות יסייעו בזה. תודה. כל הכבוד. לקחת לי את ההנחיה? הדפים.